כאשר מספר המנות הנותרות יגיע ל-5, יעבב חיווי המנות במסך הבית של המשאף. לאחר שימוש בכל מנות המחסנית, פיתחו את המכסה, סובבו את המחסנית שמאלה, הוציאו אותה והחליפו בחדשה. שימו לב, יש לבדוק את תאריך התפוגה ואת שלמות המחסנית. יחזו את המחסנית כאשר חלון מספר המנות הנותרות מופנה כלפי מעלה, והכניסו אותה למשאף בזווית קלה שמאלה. לחצו פנימה את המחסנית וסובבו אותה ימינה עד לעצירה. סיגרו את מכסה בית המחסנית בעדינות. שימו לב, מכסה בית המחסנית לא ייסגר כאשר המחסנית אינה מותקנת היטב. במקרה זה יופיע חיווי על הצג. בדקו אם התבצע מלוא הסיבוב של המחסנית, או הוציאו את המחסנית והכניסו שוב. כאשר המשאף אינו בשימוש, הרכיבו את כיסוי הפייה לשמירה על ניקיונה ויעילותה. אנו מאחלים לכם שימוש נוח ונעים במשאף סייקי, ומזמינים אתכם לחזור לסרטוני ההדרכה בכל עת. בכל שאלה, מוקד השירות וצוות האחיות ישמחו לעמוד לרשותכם בטלפון כוכבית 2064.